בוקר טוב לכולם, אז היום אני אסביר לכם מה זה דיאז ובמול, סימני העתק שתמיד מתבלבלים בהם. אני רגע הולך להסביר. קודם כל, סרטון שלישי של תיאוריה מעשית לחברי הקבוצה בוואטסאפ. אם אתם רוצים להצטרף לקבוצה בוואטסאפ שמעבירה חומר תיאורטי, מוזמנים לרשום לי ואני אצרף אתכם בשמחה רבה. אוקיי, דיאז ובמול. מה זה דיאז ובמול? דיאז, יעני, סולמית, האשטג, איך שתרצו לקרוא לזה, אבל זה דיאז, זה לא באמת סולמית או האשטג. במול, בי קטן. תמיד מגיע האקורד, נגיד, בי, ואז בי קטן. או סי, כאילו די, ואז סולמית, האשטג, יעני, דיאז, בי במול, או די דיאז. זה לא בי בי, דרך אגב. לא אוהבים אותו פה בבית, סתם, אני צוחק, שיעשה מה שבא לו, בטח בן אדם נורא נחמד. אז בעצם מה זה אומר? בשיעורים הקודמים עשינו ככה, עשינו את המי, פא, סול, לה, סי, דו, רה, מי, אתם זוכרים? ואז עשינו את הסולם. יפה, עכשיו פה, מה קורה בעצם? נגיד, אני אקח פה את מי, פא וסול. התו הזה, הוא תו שנמצא בין פא לבין סול. פא, סול, עכשיו הוא קיים, שומעים אותו, הוא לא נשמע כמו פא, הוא לא נשמע כמו סול. ויש לו שתי שמות. יש כאילו את פא, אז יש פה את פא דיאז. אוקיי? אבל זה גם, זה פא ועוד חצי. אז זה פא דיאז, יעני, פא סולמית אם תרצו. אוקיי? או סול במול. סול פחות חצי. כלומר, לתו הזה יש שתי שמות. אוקיי? וזה חשוב. אז נגיד, אם אני נגן פא דיאז, אני נגן ככה. עכשיו, אם אני נגן, נגיד, פה זה מי. למה? כי זה המיתר של רא, רא, טון קדימה למי, זה יהיה מי במול. השם השני שלו, רא דיאז. עכשיו, למה יש גם במולים וגם דיאזים? זה קצת מורכב, יש סיבה. כלומר, הייתי יכול לקרוא לזה פשוט רא דיאז, למה גם מי במול, נכון? אבל יש סיבה די טובה לעניין הזה. אז פשוט צריך להבין ש... זה תו עם שתי שמות. אני לא אכנס לסיבה עכשיו, חבר'ה. אל תלחצו עליי. סתם. אבל יש סיבה שהיא קצת גבוהה יותר, ואין לי רצון לסבך אתכם עכשיו. הבעיה השנייה שהרבה פעמים מתבלבלים בה, זה המושג מז'ור ומינור. אין קשר בין דיאז ובמול לבין מז'ור ומינור. כלומר, יכול להיות, נגיד, BM, אקורד BM, שזה בי מינור, אבל יכול להיות גם בי במול M. אוקיי? או פשוט בי שזה בי מז'ור, בי במול מז'ור. אוקיי, עכשיו, אחרי שבעצם יש לי משימה בשבילכם, שימו לב טוב. בואו נראה מי נשאר עד לכאן לשמוע את המשימה. אוקיי, אז למדנו את כל התווים על הגיטרה, על פוזיציה 0, ואנחנו יודעים גם את הדיאזים ואת הבמולים. עכשיו, אני רוצה רגע שתענו לי על שאלה. איזה תווים יש באקורד G, אוקיי? איזה תווים יש באקורד D, ואיזה תווים יש באקורד AM? בואו נראה מי יצליח לענות. תכתבו לי בתגובות, ומעניין, מעניין מה המסקנות. יאללה, תהנו.